היום הגיע לקיצה פרשת הפלילים של אריה דרי שנמשכה על פני כשש שנים. מהחשדות הגדולים שפתחו את החקירות נותרו אישומים מזרים יחסית. בית משפט השלום בירושלים הרשיע היום את אריה דרי בעבירות מס על פי הודעתו. במהלך הטיעונים לעונש, הפרקליטות דחקה בבית המשפט לקבל את הסדר הטיעון שנחתם עם דרי. לעמדת הפרקליטות, אמנם עבירות המס פוגעות בעקיפין בכל אזרח, אך באישומים נגד דרי, העבירות לא בוצעו לשם בצע כסף. עורך דינו של דרי, נבוא טלצור, הוסיף כי לעבירות בהן הורשע דרי אין זיקה לתפקידו הציבורי, והוסיף. טלצור, החשדות שהועלו נגד דרי, שוחד, קבל הדבר במרמה וגניבה, אלה עבירות קשות והחשדות ריחפו על ראשו במשך שנים. כל החשדות הקשים נגדו נגנזו, בינם לבין כתב האישום אין כל קשר. אין להקל ראש בנטילת האחריות, במיוחד בתקופה בה יש ירידת אמון במערכת המשפט. יש לעודד את זה ולא להכפיד על מי שנותן אמון במערכת המשפט. עורך הדין טלצור התייחס גם לעובדה כי דרי נמנע במשך שש שנים מלתקוף את מערכת אכיפת החוק. בהמשך דרי התייחס לדברים בעצמו. גזרתי על עצמי שתיקה, הייתה לי החלטה חד משמעית. השתדלתי לעשות כמיטב יכולתי לכבד את הפרקליטות והמשטרה. עשינו צנזורה רוסית על כל הנושא הזה, מילה לא יצאה החוצה. ביציאתו מבית המשפט שאלנו את דרי האם הוא סבור שהיו תוצאות שונות אם לא היה מכבד את המשטרה והפרקליטות כלשונו. אתה חושב שהיו תוצאות שונות אם לא היית מתנהל בצורה הזאת? חברים, לא לחסום את המעבר. בתום הדיון השופט החליט כי גזר הדין יינתן בשבוע הבא, כאשר הערכה היא שהסדר הטיעון יאושר. על פיו דרי ישלם קנס בסך 180 אלף שקלים ויוטל עליו מאסר על תנאי בלבד.